אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו, מי שמאמין לא מפחד, מתוך שער הביטחון שבספר חובות הלבבות לרבנו בחיי בן פקודה עליו השלום. בפרק הקודם המשכנו לעסוק בהרחבה בדרך גילויה של מידת הביטחון בעבודת האלוהים. דהיינו, מה החלק שלנו בקיום המצוות ומה החלק של הבורא במעשים שאנחנו עושים. ולמדנו שיש מתוך שלושת מרכיבי המעשה שניים בידינו ואחד בידיו. הרצון הוא שלנו. הבחירה בעקבות הרצון היא שלנו. והמעשה עצמו, כולו הקדוש ברוך הוא, הוא חלק שלנו. המעשה נעשה על ידי מי? על ידי האדם. מי שמאפשר לו את העשייה זה הקדוש ברוך הוא. כלומר, אם נרצה נאמר כך, מתוך שלושת החלקים שניים וחצי שייכים לנו. הרצון, הבחירה וההשתדלות, הלקום ולעשות מעשה. למשל, אדם מתלבט אם ללכת ללמוד תורה או לא. והוא רוצה ללמוד תורה. היה יכול לא לרצות, אבל רוצה. בין רוצה למוצא יש הבדל. הוא לא רק רוצה, הוא גם החליט. היום אני הולך ללמוד תורה. אבל הוא לא עשה שום דבר בשביל ליישם את ההחלטה. לא, הוא קם, יצא מהבית, נכנס למכונית, נסע, אבל לא היה שיעור. מי אחראי על כך אם יהיה שיעור או לא? ביחס לאותו אדם? הקדוש ברוך הוא. אני אומר רק ביחס לאותו אדם, כי הבחירה של הרב אם להגיע לשיעור או לא, היא בידיים שלו. אז יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מנע מהרב להגיע לשיעור למרות שהוא רצה והחליט. ולכן אותו תלמיד שרצה והחליט והשתדל לבוא לשיעור לא למד. כלומר, המעשה, כשאני קם ועושה מעשה, זה שלי. אבל המעשה שלי תלוי במערכת יחסים עם גורמים נוספים. ומי שאחראי על הגורמים הנוספים זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא. לכן יש כאן שלושה חלקים, הרצון, הבחירה וההשתדלות שייכים לנו, אבל בסופו של דבר מי שמאפשר את המעשה זה הקדוש ברוך הוא. את פה בסדר? מצוין. אתה אומר, מה יקרה לאור הדברים האמורים אם ראש ממשלה, נגיד בסקנדינביה, מחליט לעשות סגר? בסדר? אז כיוון שיש סגר, אין לימודים. אז אם אין לימודים, מי אחראי על כך שאין לימודים? ראש הממשלה. אני רוצה ללמוד. אני החלטתי ללכת ללמוד. אבל אין לימודים. אז אם אני רוצה ללכת ללמוד ומחליט ללכת ללמוד ולא מצליח, אני מקבל על זה שכר. אנחנו נראה את זה בהמשך. בסדר? אבל אם אני אומר, טוב, אין היום שיעור, בסדר, לא נורא. כלומר, אין לי כאן רצון והחלטה, זאת אומרת, אם לא, אז לא. זה כבר סיפור אחר. איך זה נמדד? איך אני יכול לדעת אם אני באמת רוצה ומחליט ורק לא יוצא, או אם אני משלים עם המציאות והכל בסדר? בצער שנגרם לי בעקבות חוסר היכולת לבצע את ההחלטה שלי. כי
כי הצער מעיד על עוצמת הרצון. וכשיש רצון חזק והוא לא מתבצע, אני לא אומר, טוב, אז לא יצא, השם לא רצה, אז לא יצא. אני מצטער שזה לא יצא. וזה מעיד איפה אני ממוקם על הסקאלה. בסדר? אנחנו למדנו בעבר במורה נבוכים, לרמב״ם, עליו השלום, אנחנו למדנו שדעת המותקלה מן המוסלמים, לכולם, היא האמונה בגזרה הקדומה. דהיינו, שהאדם אינו באמת בעל בחירה. אלא הכל מתנהל בכוח גזרתו יתברך. אם האדם יהיה צדיק או רשע, כל מה שקורה בעולם, ללא יוצא מן הכלל. כלומר, אצל המותקלה מן המוסלמים אין את ההבדל הזה של חוץ מיראת שמיים. הכל בידי שמיים. מכתוב. אומר הרמב״ם, ואם נשאל אותם, אם הכל בגזרה קדומה, אז איך יש שכר ועונש? הרי מה הבסיס המוסרי לשכר והעונש? הבחירה, היכולת, ההיתכנות. אני יכול א', עשיתי ב', יש לזה השלכות. מה הן ההשלכות? תלוי. אם יכול הייתי לבחור בטוב, וחס וחלילה בחרתי ברע, מכיוון שהייתי יכול לבחור בטוב ובחרתי ברע, המעשה מתייחס אליי, לאישיות שלי, להכרה שלי, ואני צריך לעשות בתוצאות. אבל אם אני אנוס, חז"ל אומרים, אנוס רחמנא פטרי, הוא אנוס. אנוס זה לאו דווקא תליהו וזווין. אנוס זה לא מישהו שהצמידו לו אקדח לראש. אנוס זה אדם שלא היה לו אפשר לעשות אחרת. חז"ל אומרים שיש אנוס בדמות תינוק שנשבע. כלומר, אדם שנולד גוי, יש לו רצון לשמור שבת? אין לו. נכון? יהודי, ילד יהודי, שההורים שלו הסתירו אותו במנזר, בתקופת השואה, כדי שישאר בחיים, תוך תקווה לבוא לאסוף אותו, איך תסתיים המלחמה. והם לא באו. אני זכיתי לראות בילדותי אישה, סבתא של חבר שלי, פה בבני ברק הייתה גר, שאחרי השואה הקדישה את חייה לאסוף ילדים יהודים מבתים של נוכרים, ממנזרים, ולהביא אותם לארץ. היא הביאה כאן לבתי אבות שהקים הרב כהנמן עשרות רבות של ילדים, בדרכים לא דרכים. לא כל הילדים רצו ללכת איתה. היו ילדים שראו בה דודה רעה, שרוצה לקחת אותם מהבית שלהם. כי כשאתה מביא ילד בן 4 למשפחה נוכרית ב-1940, ב-1945 הוא ילד בן 9. מה הוא זוכר מהבית היהודי שלו? כלום. מספרים על הרב כהנמן. יש אומרים שזה היה הרב הרצוג, אבל זה לא משנה. שידוע היה לו לאחר השואה, שניהם אגב, גם הרב כהנמן וגם הרב הרצוג, אחרי השואה חיפשו ילדים יהודים בחול. והיה ידוע לו שיש מנזר שיש שם עשרות של ילדים יהודים. אבל כל ניסיון לבוא במסע ומתן עם מנהלי המנזר עלה בתוהו. אז הרב הגיע אל מנהל המנזר ואמר לו, תראה, אתה מסכים שיש כאן ילדים יהודים? אומר לו, כן. אומר לו, אז תן לי אותם. אומר לו, אבל אנחנו לא יודעים מי הם. אין רישומים. מבחינתי,
שישארו כאן כל הילדים היהודים ולא ייתן לך ילד אחד נוצרי. מבחינתי לתת ילד נוצרי לעם היהודי חמור יותר. איך אתה היית נוהג? כהנא, לא. יש ילדים נוצרים בישיבה מפני שרצו להרוג אותם והחביאו אותם שם. עכשיו לא יודעים מי הם. האם היינו לוקחים סיכון לתת ילד יהודי רק בשביל להשיב את הילדים הלא יהודים? זו שאלה חזקה. אמר לו, הרב, אתה צודק. אני מסכים איתך. אני צריך לא יותר משתי דקות. ואתה תסכים איתי מי הוא יהודי ומי לא. קח אותי בבקשה לחדר האוכל של הילדים בזמן שהם אוכלים. נכנס, עמד, שם את הידיים על העיניים ואמר, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. צעק. יש שקט. פתאום מתחילים לקום ילדים, לרוץ אליו, להחזיק לו את המעיל, ולהגיד ביידיש, תתה, ממה, תתה, ממה. מה הוא עשה? הוא עורר בהם את הרגע הכי רגשי במערכת היחסים בין אבא ואמא לילדים. סיפור לפני השינה. כשהסיפור לפני השינה של הילדים היהודים האלה היה שמע ישראל. אבא מנזר הרים את הידיים, אמר לו, קח אותם. קח אותם. עכשיו תארו לעצמכם שהם היו נשארים שם. הם היו יודעים שהם יהודים? לא. היו שומרים שבת? לא. אחרי 120 באים לשמיים. אומרים להם, עסקתם בתורה או בגמילות חסדים? היו אומרים, חס ושלום, אכלנו מהלחם, מהמים. זה מה שהם היו אומרים. ולמה לא שמרת שבת? מה זה שבת? לא שמרת? נעניש אותך. לא, לא מזיד, שוגג. אנוס. תינוק שנשבע לבין הגויים, בכלל לא יודע שהוא יהודי. תעניש אותו. אנוס רחמנא פטרי. אומר הרמב״ם, אם נשאל את המות הקלה מן המוסלמים, אם באמת האדם הוא נטול בחירה, והכל מתנהל בכוח גזרה קדומה, איך אתה נותן לרשע עונש ולצדיק שכר? לצדיק שכר לא אכפת לנו, אנחנו עין שלנו לא צרה, אתה רוצה לתת צדקה תיתן, אבל לגבות ממישהו חוב שהוא לא לבא, שהוא לא חייב, זה לא מוסרי. זו שאלה חזקה, נכון? מה עונים חכמי הקלם? הם אומרים, כך רצה האלוה. כך הוא רוצה. הוא רצה לתת שכר לצדיקים, למרות שהם לא בחרו להיות צדיקים. והוא החליט לתת עונש לרשעים, למרות שהם לא החליטו להיות רשעים. ככה הוא רצה. יש לכם מה להגיד על זה? ככה הוא רצה. נכון. ככה הוא רצה. יש לך מה לענות על זה? רק יהודים יכולים לענות על זה. נכון. זה לא מוסרי. איזה מין אלוה זה? עצור תמים פועלו, ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. היהודים טוענים שהבורא יתברך ויתעלה שמו, הוא צדיק וישר. זו לא צדקות וזה לא יושר. זה לא מוסרי. מה עונים על זה המותקל מן המוסלמים?
הרי הם לא היו טיפשים. הם אומרים, האלוה המוסרי, אתם מאנישים באלף את הבורא. מוסר זה מקביל. כשאתה אומר שהקדוש ברוך הוא שופט ודיין, אתה בעצם כביכול חס ושלום קושר לו את הידיים. האם יש מקור לטענה שלהם? לכאורה כן. כשמשה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, מדוע צדיק ורע לו? אז חלק מהתשובות, צריך להבין, אבל יש תשובות. יש תשובה אחת מופלאה. וחנותי את אשר אחון אף על פי שאינו אגון. וריחמתי את אשר הרחם אף על פי שאינו אגון. דהיינו, זה בצינורות הלא מקובלים. כי ככה החלטתי. אגב, בעל הסולם, עליו השלום, כותב זאת לעניין הגאולה. אנחנו יודעים שיש שני זמנים של גאולה, נכון? יש בעיתה ויש אחישנה. אם זכו, אחישנה. לא זכו, בעיתה. אומר בעל הסולם, נכון, יש עוד זמן. כשיעלה הרצון מלפניו. כשהוא יחליט. כן צדיקים, לא צדיקים, כולו זכאי, כולו חייב, ככה הוא החליט. על מה בעל הסולם מבסס את דבריו? על מדרש שמופיע בפסיקתא כמדומני, על פרשת השבוע, על המילים פקוד יפקוד שאומר יוסף לאחים שלו. מה זה פקוד יפקוד? אז כתוב, כשמשה אומר פקוד פקדתי לעם ישראל, שזה צופן הגאולה, אומרים בני ישראל למשה, איך השם יגאל אותנו? אבל אנחנו עובדים עבודה זרה, אנחנו רשעים, אין לנו זכויות. אומר להם משה, הקדוש ברוך הוא גואל אתכם מאהבתו אתכם. כי כך הוא החליט. זאת אומרת, יציאת מצרים היא גאולה, שלא הייתה לא כולו חיה ולא כולו זכאי. וקימץ אתכם מארץ מצרים, קימץ אתך מארץ מצרים, הרינו נפלאות. זאת אומרת, יש מקור לכך שהקדוש ברוך הוא לא מתחשב בחוקים. וחנותי את אשר אחון אף על פי שאינו אגון. לכן אנחנו מבקשים תמיד מהבורא יתברך, מאוצר מתנת חינם. כי יש ערוץ כזה. שאלה אם התקבלת. אבל יש ערוץ כזה. יש ערוץ ששם לא עושים חשבונות. כי כך רצה האלוה. זאת אומרת, יש מקור ביהדות לטענה של המותקל מן המוסלמים. אז איפה ההבדל? האם זה הכלל או האם זה היוצא מן הכלל? אצל המותקל מן המוסלמים זה הכלל. אין כלום, רק כך רצה האלוה. לא דין, לא דיין, לא שכר, לא עונש, הכל הוא קובע. ואנחנו היהודים אומרים הפוך. יש רצון, יש בחירה, חוץ מיראת שמיים, יש שכר ויש עונש, לא כי כך רצה האלוה. כי הקדוש ברוך הוא צדיק וישר, רק שתדע שיש יוצא מן הכלל. לכן זו התשובה האחרונה שהקדוש ברוך הוא עונה למשה. יש עוד דרך, לחנותי את אשר אחון. עמות הקלמין טוענים. שאם הקדוש ברוך הוא מתנהל על פי חוקיות, זה מגביל את הבורא, והוא בלתי מוגבל. לכן, הכל בגזרה קדומה. ואיך היהודים מתמודדים עם הטיעון הזה? כי הרי לכאורה עמות הקלמין טוענים טענה חזקה. באמת שהחוק מגביל. החוק מגביל את מי שלא יכול לעבור עליו. אבל מי שיכול לעבור על החוק, החוק לא מגביל אותו. הוא בחר לנהל את עולמו על פי חוק. והראיה שהוא לא מוגבל, וחנותי את אשר אחון. נאמר, וחנותי את אשר אחון מוכיח שהפעולה שהבורא פועל איתנו על הנהגת השכר והעונש אינה מגבילה אותו.
לכן היהודים צודקים, כמו תמיד. בסדר? למה סיפרת לכם את כל זה? כי אחרי שלמדנו בפרק הקודם שיש לנו אוטונומיה על שני שליש מהתהליך, הרצון, הבחירה וההשתדלות, מה לגבי אנשים שטוענים אין לי רצון, אין לי בחירה, זה הכל בידי שמיים? מה ההשלכות של הדעה הזאת בעבודת השם? היו יהודים כאלה, בעיקר בתקופת המדברים, דהיינו חכמי הקלם, רבנו סעדיה גאון, וגם בעל חובות הלבבות עליהם השלום, עסקו הרבה בשיטת הקלם, כי זו הייתה הפילוסופיה המיינסטרימית בתקופתם. החל מרבנו סעדיה זה התחיל לרדת, אבל בתקופת רבנו סעדיה זה היה פסגת ההתפתחות המדעית. אז ברור שהיו אנשים שחיו באותה תקופה והאמינו, בפרט שרוב העם היהודי היה כפוף לחליפות האסלאמית, והיהודים הכירו את תורת האסלאם, אין ספק שהיו חלק מהם שאימצו את היסודות האסלאמיים. היו יהודים, כן? לא אמירו את דתם, אבל באופן החשיבה, בהבנת מבנה האמונה, הם אימצו לעצמם גישות אסלאמיות. אחת מהם, זה הכל כתוב. אנחנו לפעמים שומעים את זה גם בינינו. זה הכל כתוב, זה הכל כתוב. מאיפה זה בא? זה לא יהודי. הכל כתוב, זה חסר תקווה. זה מגיע משם. אומר רבנו בחיי, אחרי שלימדתי אותך שבעבודת השם, פתאום מתברר שיש, הוא לא אמר את זה עד עכשיו, הוא לא התעסק עם זה. עד עכשיו הוא אמר, כל מאיתו, נכון? פרנסה וזה, רק השתדלות אנחנו עושים, לא לבעט, קדש ליחד קודש בריחון שכינתה, נכון? פה הוא פתאום מתחיל להעצים את האני. פתאום אני נהייתי מן דאמר. אומר רבנו בחיי, אני יודע, היה נוח לך עד עכשיו. כשאני אומר את זה, אתה בטח מתקומם ואומר, לא, אני אין לי בחירה, זה הכל ממנו. הכל מאיתו יתברך. אם השם רוצה שאני אניח תפילין, שייתן לי סימן. מכירים את זה? כן? לא יודע אם לקום, זמן קריאת שמע, לא לקום. אמונה שלא, אתה רוצה שאני אקום, תן לי סימן. הלו, נתת לי סימן, סימן שאתה לא רוצה שאני אקום. יש אנשים שחיים ככה עם הקדוש ברוך הוא, נכון? אומר רבנו בחיי, אל תבנה על זה. הוא לא ייתן לך. הוא כבר נתן לך את הסימן הכי גדול, אז אם הוא לא סימן בשבילך, למה שייתן סימנים יותר קטנים? ואם יבטח על האלוהים בבחירת עבודתו. דהיינו, הוא אומר, ריבונו שלמה, אני נותן לך לבחור בשבילי. אם אתה רוצה שאני אקום לתפילה, תעשה שאני אתעורר מוקדם. מה אני אעשה שאני מתעורר מאוחר? אתה רוצה שאני אקום? תעשה שאני אקום מוקדם. תעשה, אתה תראה שאני הולך. ואז הוא מתעורר מוקדם. עשית לי את זה. טוב, תכף. נרדם. ואם יבטח על האלוהים בבחירת עבודתו ויאמר, לא אבחר, ולא אכוון לעשות כלום מעבודת הבורא, עד שיבחר לי הטוב ממנו. כלומר, אני לא עושה כלום, עד שמהשמיים יראו לי מה נכון לעשות. כבר טעה מדרך הישרה, ומעדור רגליו מאופני הנכונה. כי הבורא יתברך כבר ציוונו לבחור במעשה העבודה.
ולכוון אליה בהשתדלות ובהסכמה ובלב שלם לשמו הגדול, והודיענו שהוא אופנה הנכונה לנו, בעולם הזה ובעולם הבא. אתה צריך סימן אם להניח תפילין? אתה מאמין בבורא יתברך? אתה מאמין בתורתו? הוא ציווה עלינו להניח תפילין? אתה צריך סימן? אתה לא מבין שזה רצונו? כלומר, ברגע שהאדם אומר, אני לא יודע מה לבחור, אני לא יודע מה טוב, אני לא יודע אם להניח תפילין זה טוב, מה השם רוצה. אז אני מחכה שהשם ידבר איתי, יגיד לי מה הוא רוצה. טוב, אז אני לא מגלומן, אני לא חושב שהוא יתגלה אליי. בסדר, אבל בקטנה, רמז, תן לי לחלום על תפילין, תן רמז. זה לא יעבוד. אתה כבר חתום על חוזה, תקרא אותו. כבר ציוונו. מה הוא ציווה? לבחור במעשה העבודה. כלומר, לרצות לקיים מצוות, לבחור לקיים אותם, להחליט לבצע, ובלב שלם. כל זה לא תקבל שום סימן. אתה כבר מחויב. כלומר, רבנו בחיי מוריד לפרקטיקה את היסודות שהוא לימד אותנו. אם חוץ מיראת שמיים זה דבר ממשי, כלומר, אם ההחלטה, הרצון, הבחירה בעבודת השם היא אוטונומית, היא שייכת רק לנו, אל תצפה לקבל סימן. אל תצפה שיבחרו במקומך. לא יעזור לך אם תטען שאינך בעל בחירה. שאם לא הנחתי תפילין, כך רצה אלוה, שהרי אם היה רוצה, הייתי מניח. לא נכון. אל תברח מאחריות. הכל עליך. ואם יזדמנו הסיבות, כלומר, מה זה סיבות? התרחישים שנדרשים להתבצע כדי שרצוני והחלטתי יצאו לפועל. ויתכן גמר המעשה בעבודתו, אשר קדמה בחירתנו בה. כלומר, אם יתאפשר לבצע את ההחלטה שלנו, גמר המעשה, אשר קדמה בחירתנו בו, זאת אומרת שהחלטנו ובחרנו, אם זה יקרה, אם זה יצא לפועל בסוף, אנחנו תפילין. יהיה לנו השכר הגדול על הבחירה בעבודה ועל הכוונה לעשותה ועל השלמת מעשיה באיברים הנראים. על מה מקבלים שכר? על הבחירה, על הרצון ועל השלמת המעשה. זה נכון. אז יש פה קושייה. השלמת המעשה, הגמר של המעשה זה בידי שמיים. אז למה גם על זה אנחנו מקבלים שכר? זאת תשובה אחת. כלומר, תשובה אחת, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אתה מקבל גם את המעשה. כי את כל מה שתלוי בך עשית. כל מה שבכוחך לעשות, עשה. עשית. אז אתה מקבל שכר על זה. ואם הקדוש ברוך הוא גם צרף לך את גמר המעשה, גם עליו אתה מקבל שכר, כי זה מה שרצית. אם זה היה תלוי בך, גם את המעשה היית עושה, רק זה לא תלוי בי. זו תשובה אחת. תשובה שנייה. במעשה יש שני חלקים. יש את התרחישים שמאפשרים, ויש את העושה. זה נכון שהקדוש ברוך הוא זה שעשה אותי בריא, ולכן אני יכול להניח תפילין.
אבל מי הוא המניח? הגוף של מי מניח? שלי. זאת אומרת, הכוונה, הבחירה והרצון שלי מתגלים במעשה שהגוף עושה. שפועל שר למרותי. אז אני מקבל, זה שכר. אתה אומר, מהי מצוות אנשים מלומדה? על זה מייסר הנביא את עם ישראל. ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה, על כן אוסיף להפליא את העם הזה אפלה ופלה. זה דבר נורא. מצוות אנשים מלומדה, איפה היא ממוקמת? על הסקאלה. כדי שהמצוות אנשים מלומדה תהיה מלומדה, צריך שתהיה מצווה. יפה. יש כאלה שעוד במצווה לא נמצאים. אז אומרים לו, תקיים. אחרי שהוא מקיים, אומרים לו, תקיים בשביל שכר. אחרי שהוא מקיים בשביל שכר, אומרים לו, תעלה במדרגה, גם בכוונה. אבל הכוונה לא מעכבת. עצם זה שאדם מניח תפילין כי השם ציווה, יצא ידי חובה. לחלק מן הדעות, גם אם הוא לא חשב שהשם ציווה, גם יצא ידי חובה, כי אחרת למה הוא מניח תפילין? סתם, ודאי בגלל שהשם ציווה. אם תעיין שוב בפסקה הזאת שרבנו בחיי, תראה שהוא מתייחס למה שאתה אומר. יהיה לנו השכר הגדול על הבחירה בעבודה, על הרצון, הכוונה לעשותה, ועל השלמת מעשיה באיברים הנראים, נכון? ועל מה אנחנו מקבלים את השכר? כבר ציוונו לבחור במעשה העבודה ולכוון אליה בהשתדלות ובהסכמה, כלומר, רצון, בחירה, ובלב שלם לשמו הגדול, לשם שמיים. זה האחרון. זאת אומרת, המדרגה הסופית זה שתהיה הכוונה לשם שמיים. מי שנמצא במדרגה שיכול לכוון לשם שמיים ואינו מכוון, עליו יש תביעה. אתה יודע מה פירוש מצוות אנשים מלומדה? שהוא הולך להתפלל בלי לחשוב למה. שהוא מניח תפילין בלי לחשוב למה. כלומר, הבעיה שלו לא עם להניח תפילין, אלא עם הלמה. כדי להגיע למצוות אנשים מלומדה, אתה יודע כמה שנים אדם צריך להניח תפילין? זה צריך להיות טבע שני שלו. מי שמניח תפילין וזה לא טבע שני שלו, הוא לא מלומדה. כשאדם חוזר בתשובה ומתחיל להניח תפילין, יש לו התרגשות, יש לו שמחה. אחרי שנים, שזה כבר הופך להיות חלק ממנו, פתאום הוא מרגיש שהוא לא מכוון כלום. זה מתחיל לייסר אותו. כלומר, לזכות לקיים מצוות מלומדה, זו מדרגה. זה אומר שאתה יום אחד לא שוכח להניח תפילין. ברור. אבל נכון, המדרגה השלמה מלומדה כעין וכאפס לידה. אבל המלומדה היא מדרגה שלמה, והיא כעין וכאפס, לעומת מי שלא מניח תפילין. ברור. ואם יימנע מן האיברים גמר המעשה, יהיה לנו שכר הבחירה והכוונה כאשר זכרנו במה שקדם, וכן העונש על העבירה. זאת אומרת, בן אדם אומר, בשביל מה אני אתאמץ? למה ללכת לשוק ארבעת המינים לחפש אתרוג, אם אני יודע שאין אתרוגים?
למה ללכת? מה אתה חושב, שאתה יוסף מוקיר שבת? למה ללכת? משמע, אני לא יודע, אני את שלי עושה, אני הולך. אני הולך. לא יהיה, לא יהיה, אבל אני את עד הסוף של החלק שלי אני עושה. אפשר לראות את זה אצל גדולי ישראל, בהרבה תחומים. הוא לא מתחשב בשאלה האם התרחיש יתקיים או לא יתקיים. אני את החלק שלי צריך לעשות. אני הולך עד דלת בית הכנסת. נכון שהסיכוי שיהיה מניין הוא נמוך. נכון שאמר אתמול הגבאי שמחר לא יהיה מניין. אבל אני הולך. עד איפה שאני יכול. בשני מקרים ראינו שההשגחה, יש יותר, שהמפורסמים, שההשגחה מגיבה לתהליך הזה. איפה מצאנו את זה? חנוכה. מה בחנוכה? המתנים היו קצת. בסדר. ובכל זאת הם הולכו להילחם, אמרו לנו את המסעד שלנו. בסדר. יכול להיות. עם מריון. לא מובהק. מה? מריון. נכון. עם בת פרעה. ותשלח את המטה ותיקחר. אבל זה רחוק, מה את מושיטה את היד? אני עושה עד איפה שאני יכולה. אותו דבר בקריאת ים סוף. נחשון בן עמינדב קופץ למים. כל עם ישראל עומד, השם אמר שהים יגיב למשה רבנו. הבטיח לו. והים לא מגיב. נחשון בן עמינדב קופץ למים, מגיע לו המים, עד פה נפתח הים. זאת אומרת, האדם צריך לקחת את הבחירה שלו עד איפה שהוא יכול. לא תמיד זה קורה, אבל פעמים ההשגחה מגיבה בשינוי התרחישים, כי האדם עשה את כל מה שהוא יכול. על כך אומר, אפשר לקבל, מיקו, חומש עם אור החיים, חומש שמות, פרשת בשלח. הסבא מנוברדו, כך למדנו בסדרה מסע אל האמת, כותב שאם אדם רואה שהוא לא זוכה לסיעתה דשמיה, אות היא, תודה, שלא עשה את כל שבכוחו. יש חוק, אומר הסבא מנוברדוק. הסיעתה דשמיה מגיעה רק לאחר שהאדם עשה את כל אשר לאל ידו לעשות. ואם עשית הכל וראית שאין סיעתה דשמיה, זה אומר שלא עשית הכל. בעבודת השם. האור החיים הקדוש נותן לזה תוקף משפטי ומכניס בזה גם שכל. כלומר, הוא מסביר לנו למה זה כך. וכך הוא כותב. כל כך הרבה פירושים.
כותב האור החיים הקדוש. כתוב בפסוק, וית משה את ידו על הים, וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו. אומרים חז"ל, מה זה לאיתנו? לתנאו. איזה תנאי? לתנאו הראשון. כך כותבים בשמות רבה. לאיזה תנאי? וקשה. לדבריהם, אין זה מקום התנאי. אלא בשעת החלוקה, שם יזכיר תנאי. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא יתנה עם הים, שכשבני ישראל יצטרכו לעבור ביבשה בתוך הים, הוא יקרא את עצמו לפניהם, אז מתי מתקיים התנאי? כשהים חוזר לטבעו, או כשהוא משנה מטבעו? שהוא משנה. וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו לתנאו הראשון. איזה תנאי ראשון? יש תנאי אחד, שיתנה הקדוש ברוך הוא עם הים, שיבקע כנד, כאשר בני ישראל יצטרכו לעבור ביבשה בתוך הים. אז היה צריך להיות כתוב, הישוב הים לפנות בוקר לטבעו, לא לתנאו. ברור. ואולי, כי יודיע הכתוב, כי אחר ששב, אז ידע שהוא תנאי שיתנה עמו השם, ולא גזרת כליונו. הים לא ידע מה יקרה אחרי שהוא ייבקע. אם הוא ישוב להיות ים, או יישאר כך. אחרי שהוא שב לטבעו הקודם, התברר לים שזה היה תנאי זמני, אבל הוא חזר למצב הטבעי שלו. בסדר? שואל האור החיים הקדוש, וצריך לדעת אופן התנאי. אם היה ליוצאי מצרים, אם כן, למה נרעש בפעם הזאת? אם התנאי שיתנה הקדוש ברוך הוא עם הים, זה שהוא ייבקע בפני יוצאי מצרים, אז למה הים נרעש ולא הסכים להיבקע כשמשה דרש זאת ממנו? כמאמרם שהתריס כנגד משה ואמר לו, אין אני נקרא מפניך, שאני נבראתי ביום שלישי ואתה ביום שישי. עד שנטע השם ימינו לימין משה, כאילו השם שם את ימינו לימין משה והים נבקע. אני לא מבין. אם התנאי היה שתיבקע בפני בני ישראל שיוצאים ממצרים, אז למה אתה לא רוצה? על תנאי זה אתה קיים. מה זה התשובה הזאת נבראתי לפניך? אף אחד לא מתווכח. כשנבראת לפניי, סגרו איתך כוכבית? אמרו לך משהו? אז תבצע בבקשה. לא אמרו לי לא להכניס אף אחד. נכון. אבל כשאמרו לך לא להכניס אף אחד, לא אמרו לך חוץ מי? אז מה עכשיו אתה לא נותן? ועוד, רואני כי ליחידי סגולה היה נקרא בעל כוחו. לא רק בתקופת יציאת מצרים. כמו שכתוב בחולין על רבי פנחס בן יאיר. שרבי פנחס בן יאיר היה צריך לעבור את הנהר, ואמר לו, אם אתה לא תיבקע, אני אאבש אותך. אז עבר, ואז רצה להיסגר, ואז עבר איזה גוי, אז מפני דרכי שלום, אמר לו, תעביר גם אותו. אז אני לא מבין, למה למשה הוא עשה פרצופים, ולרבי פנחס בן יאיר לא? ואם לא יתנה עמו אלא ליוצאי מצרים, מה כוחו של רבי פנחס בן יאיר? ואם הוא יתנה על כולם, אז למה רק למשה הוא לא רצה להיבקע? שדברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים? דבריו של רבי פנחס בן יאיר או של משה רבנו? שאלות מובנות? עונה אור החיים הקדוש. אכן, תנאי זה הוא בכלל התנאים שיתנה השם על כל מעשה בראשית. לא רק על הים, כל הבריאה כולה התנה הקדוש ברוך הוא תנאי עם כוחות הטבע. להיות כפופים לתורה ועמליה
ולעשות כל אשר יגזרו עליהם. וממשלתם עליהם כממשלת הבורא ברוך הוא. כל מי שנברא פה, יש פה תלמידי חכמים עמלי תורה. עכשיו אנחנו מסדרים לכל אחד ואחד את הפינה שלו במשרד, אבל אם הם מגיעים, כולכם מפנים את המקומות. יש טבע לכל נברא ונברא, שהוא מוכרח לנהוג על פיו. חוק נתן להם שלא ישנו את תפקידם עד שיבואו המלאי תורה. להיות כפופים לתורה ועמליה ולעשות כל אשר יגזרו עליהם וממשלתם עליהם כממשלת הבורא ברוך הוא. ולזה תמצא. כמו כן, בשמיים ובארץ ובכוכבים ובשמש ובירח שלטו עליהם צדיקים יחידים. שמש בגבעון דום וכו'. ואין צריך לומר מרובים, כאשר חקק להם השם בעת הבריאה. והוא סוד בוראך יעקב, שאמר הקדוש ברוך הוא לעולמו, מי בראך? מי יצרך? ישראל. והכל בכוח התורה. כלומר, מה זה מי בראך יעקב? יעקב ברא את העולם? השם ברא. אבל נתן הקדוש ברוך הוא ביעקב, בכוח התורה, שלטון וממשלה על כוחות הטבע. ברור עד פה? כן, בבקשה. הרב לימד אותנו בזמנו שגם אנשים אולי שהם פחות עמלי תורה וזה, אבל יש להם דבקות. אפילו אולי הוא יכול להיות אפילו אדם לא הגון, בזמן של דבקות הטבע משתנה. נכון. יכולים לצא מזה. אז השאלה אם פה זה גם רלוונטי. כן, בוודאי. אומר האור החיים הקדוש, אז אם כך גזר הקדוש ברוך הוא, למה לרבי פנחס בן יאיר הנער נבקע בלי להתווכח? כי פחד מפניו וממשה לא עד שהקדוש ברוך הוא עזר לו? תשובה, זה היה לפני קבלת התורה. הבנתם? זה משה רבנו, אבל זה לפני קבלת התורה. אז מה זה ימין השם? אומר לו הקדוש ברוך הוא להם, עוד כמה ימים. עוד כמה ימים הוא מקבל את המינוי. שממשלה זמנית, עוד מעט, אז כבר ראש ממשלה. קבלים כבר את התורה, נו תיבקע. כותב האוכל מחדש. זאת אומרת, כשהאדם הולך עם התורה, ועושה כל אשר לאל ידו, הטבע אמור להגיב. אם לא יגיב, לא יגיב. אבל עד איפה שידך מגעת, אתה צריך לעשות. שזה אומר השתדלות מרובה, כדי לנסות להגשים את הרצון ואת הבחירה בעולם המעשה. הוא הולך לבית כנסת, כבר סיימו ערבית. טוב, מה נעשה? יש עוד אחד. טוב, שכחתי את התפילין. בעזרת השם, נניח מחר, הכל משמיים. זה לא משמיים. זה בידיים שלך. ואם האדם גמר את המעשה, יהיה לנו שכר גדול על הבחירה, על הכוונה ועל השלמת המעשה. ואם לא, ואם יימנע מן האיברים גמר המעשה, יהיה לנו שכר הבחירה והכוונה כאשר זכרנו במה שקדם, וכן העונש על העבירה. ברור? על המעשה לא קלים שכר אם נעשית המעשה. מה? על המעשה לא קלים שכר אם נעשית המעשה. לא הבנתי. אני לא אמרתי את זה. אני אמרתי שמקבלים שכר על כל פנים. גם אם את המעשה לא עשית, כי לא התאפשר. אבל שלחת עמתך, אתה מקבל שכר. בסדר? אז איך האדם ידע להבדיל בין זה שהוא
אם אתה בא ואתה אומר, אני לא הולך תפילין, כי זה מעשה ידיי, שאני החלטתי לא להניח תפילין. אז מדי האדם יודע שבאמת הדברים נעשו לו משמיים לטובתו או לרעתו? איך יודעים להבדיל בין המצוות? אחרי שהאדם עשה את כל ההשתדלות, ולא התאפשר. לא התאפשר. אמרנו, אנשים בשואה אכלו חמץ בליל הסדר. אבל עד איפה שידם הגיע, הם הלכו עם המצה. עד איפה? עד אכילת החמץ. הם אמרו, יהי רצון לפני אכילת חמץ, ועשו כל מה שלאל ידם כדי לאכול מצה. אבל כיוון שלא התאפשר, המצווה אומרת שפיקוח נפש דוחה את כל התורה, ואז צריך לאכול חמץ. אז יהיה בעיניך כאילו אכלנו מצה. כי אין לנו ברירה. זו דוגמה לאדם שהולך עד אחד שידו מגעת. והוא מקבל שכר. כשיהודי התעורר בבוקר בתקופת השואה במחנה, והיה בו רצון להניח תפילין, והיה בו צער על כך שאינו זוכה להניח, הוא קיבל שכר. לעומת זאת, אדם שלא הניח תפילין כי לא היה, אבל יום אחד הוא הבין שאין תפילין, אז הוא אומר, עד שלא יהיה תפילין, לא מניחים. למחרת כשהוא קם בבוקר זה כבר לא כאב לו. אז היה בו משהו שלא הגיע עד הסוף. הרצון, הבחירה. אין תפילין, אבל לרצות להניח אתה יכול? למה לא רצית? יש אנשים, כותב בנו של בעל הסולם, שאומרים שבאהבת לך כמוך זה דבר מאוד חשוב. אבל זה בלתי אפשרי לקיים את זה בדור שלנו, כי אין עם סגולה, זאת אומרת, אין ממלכת כהנים. אפילו בעל הסולם כותב במאמר מתן תורה שכדי לקיים את ואהבת בתנאי חמור צריך שכל בני החברה יקבלו עליהם וזה בלתי אפשרי היום. אז רק מה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך. זה אפשר לקיים גם ביחיד. אתה רוצה להגיע לואהבת? מאוד אני רוצה. כן? כן, אבל אי אפשר. נכון, אבל אתה רוצה? כן. איך אפשר לבדוק אם הוא באמת רוצה או לא? זה על הכל, הכל נכון. הוא בוחן כליות בלב, הוא יודע הכל. איך אנחנו יכולים לדעת? איך האדם יכול לדעת על עצמו? למה אנחנו לא יכולים לקיים ואהבת לך כמוך? כי אתה צריך להעמיד את הרצון של הזולת לפני הרצון שלך. אם יש לך שני זולתים, נגמר הסיפור. איפה תעשה שבת? תיתן להם את כל מה שחייך אתה תחיה. תגיד לי, התפללת עליהם? מה זאת אומרת? את ואהבת לרעך כמוך אתה לא יכול לקיים בממון, אבל בתפילה כן. למה אתה לא מתפלל על כל עם ישראל? להתפלל על כל עם ישראל זה להציב את הרצון של כל עם ישראל לפני הרצון שלך. ואתה יכול לתת להם את כל מה שיש לך. כי נר לאחד, נר למאה. למה לא עשית את זה? אם את כל מה שבכוחך לעשות עשית במסגרת הנתונים, אפשר שכשאתה אומר אני רוצה לחיות חיים של ואהבת ולא יכול, זה נכון. אבל אם ברווח שיש לך, אפילו בתקופה כזאת, להביא לידי ביטוי את הרצון לתת לעם ישראל את כל מה שיש לך, ואת זה לא ניצלת, סביר להניח שגם היינו חיים ככה, לא היית נוהג ככה. לכן, אומר רבנו בחיי, שאחרי שהאדם עשה את כל שבכוחו לעשות, הוא מקבל שכר. כי מה שלא תלוי בך, הוא לא תלוי בך. אגב, אנחנו רואים את זה גם היום, בחיי המעשה. כשבן אדם בונה בניין, יש דברים שלא תלויים בו.
אז מה, הוא לא יקבל את הכסף? זה לא תלוי בי. זה לא באחריותי. אני את שלי עשיתי. הוא אומר, תראה, אני רוצה מטבח כזה. טוב, מטבח כזה, תזמין, אני אתקין לך. גמר לבנות את הבניין, אומר לו, תני את הכסף. אומר לו, אבל לא התקנת לי את המטבח. אומר, אבל המטבח זה לא אני, המטבח זה שלך. כשתביא את המטבח, אני אתקין, תשלם לי את הכסף. האם אני צריך לשלם, להפסיד, עבור מה שלא תלוי בי? אם עשית את כל מה שבכוחך לעשות, אם שלחת את ידך עד איפה שאפשר, זה כל מה שתלוי בך. מרגע זה והלאה הכל בידיו, ולכן על כל פנים תקבל שכר. כך שאם אנחנו מחפשים מניה להשקעה, אז זו מניה בטוחה. כי מניה טבעה שאתה לא יודע מה יקרה איתה. וזו מניה שאתה יכול בעצמך להחליט מה יקרה איתה, בלי שום קשר לנתונים הכלכליים שהיא מציגה. עד כאן להיום.